שברך. יש לך דדה, לא? מי שברך, אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. ברוך הוא מי זאת. הוא יברך את... ברוך הוא מי זאת. שלב. אני מבקש. מי שברך, אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. הוא יברך את השמות בעלי הברכה, ניסים כהן, מאיר כהן, מיכאל כהן, יצחק כהן, צבי כהן. יוסף שמילה, מרדכי שבת, יחזקאל שמעון, מרכז גודון, חיה ברג'ל, שלמה עמר, עמי חדד, נחום כהן, משה כהן ועמוס כהן. הם ובני ביתם, הם ובני משפחותיהם, שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים, ישלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידיהם, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו, יהי שלום בחילם, שלווה בארמנותם, כי הם במקרה שכתוב, עובר יחמים במינה ושמאלה עושר וכבוד, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. יש ברוכה לשלושת האחים. תחת להם ברוכה. עזרת השם. פרשת השבוע. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ואהיה ברכה. הניסיון הראשון, על כל פנים, הניסיון הראשון, מה שכתוב בתורה, יש מחלוקת בראשונים, אם למנות את הניסיון של לוק כסדים, את מה שנמרוד זרק אותו לכבשן האש, או לא למנות, זה, יש מחלוקת, אם מונים אותו או לא מונים אותו. המשנה אומרת, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. אז איך נספור אותם? טוב, אבל בכל אופן, גם אם נאמר שהוא כן נמנע, אבל עדיין הוא לא כתוב. הניסיון הראשון של אברהם אבינו שכתוב, זה היה הניסיון של לך לך מארצך ממולדתך, זה היה ניסיון גדול. והגמרא, המדרש מביא, כאן כתוב לך לך. ובפרשת וירא כתוב, בניסיון העשירי שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לך אל ארץ המוריה. אומר המדרש, ואיני יודע איזה ניסיון גדול. איני יודע אם הניסיון שלך לך מארצך, או לך לך אל ארץ המוריה. אבל כשהוא אומר, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, אז כאן אני לומד שהניסיון של פרשת העקדה, זה היה הניסיון המכריע, והוא באמת גדול יותר מכל הניסיונות. זה היה גולת הכותרת, היהלום שבכתר. אבל באמת הניסיון שלך לך מארצך הוא ניסיון גדול. השאלה היא, מה באמת הניסיון שלך לך הוא יותר גדול מאשר הניסיון של שזרקו אותו לאור כסדים? ובאמת, מרן בית יוסף, כתוב שהמגיד אמר לו שהוא יזכה למות על קידוש השם. בפועל מרן לא נהרג על קידוש השם, אבל ככה המגיד אמר לו שהוא יזכה למות על קידוש השם. ומרן היה מבוגר, ואז הוא שאל את המגיד, אז המגיד אמר לו שהדרגה שלו היא גבוהה יותר, כי הוא זוכה לחיות על קידוש השם. למות על קידוש השם זה פעם אחת וזהו, אבל לחיות על קידוש השם, אתה כל רגע ורגע אתה מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. אז אמר לו המגיד, אתה הדרגה שלך היא גבוהה יותר מאשר למות על קידוש השם. אברהם אבינו, זה נכון שהניסיון של אור כסדים הוא היה ניסיון שלפי חלק מהראשונים, אז אנחנו מונים אותו כחלק מהעשרה ניסיונות. אבל אחרי ככלות הכל, זה למות על קידוש השם. זה פעם אחת וזהו. וצער המיטה, הם לא מרגישים אותו. זה שנייה וחצי וזהו, אחר כך הם לא מרגישים. אבל לחיות על קידוש השם, להגיע למדרגה הזאת שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך, ממולדתך, תעזוב הכל, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. זה באמת ניסיון גדול. זה ניסיון שאתה כל רגע ורגע, אתה צריך, אתה מתבשל עם עצמך, עשיתי טוב, לא עשיתי טוב. וגם הנביא כשהיה מקבל נבואה, אז זה תלוי ב... היה תלוי בו, איך הוא מפרש את הנבואה. זאת אומרת, הוא מקבל חיזיון, הוא יכול להתייחס, יכול להגיד טוב, אולי... נראה לי שזה קצת, לא בדיוק כמו שאני מפרש. אז גם הנבואה צריך להיות ישר שבישרים, צריך להיות אספקלריה מהירה בשביל להבין את מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. אז זה ודאי, לך לך מארצך, זה ניסיון גדול מאוד. ראיתי בדרך רמז. שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, בתור ניסיון ראשון, לך לך מארצך ממולדתך. מה היה הרעיון של הלך לך? אברהם ידוע, אברהם זה עמוד החסד. זה חסד לאברהם. אברהם היה, המהות שלו זה נתינה.
האוהל של אברהם פתוח מארבעה כיוונים. כל מי שנכנס, כמו שנראה בפרשה הבאה, רץ, ויקרא שם אברהם בשם השם, כל אחד אין יותר, ויתה אשל, אכילה, שתייה, לוויה, כל אחד מלווה אותו. זה היה המהות של אברהם. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אברהם, אתה בשביל לדעת איך לתת, אז אתה צריך קודם כל, קודם כל אתה מעצמך צריך לחוות את זה על עצמך. אתה הלך לך, תתנתק עכשיו מאיפה שאתה. לך לך מארצך, ממולדתך, כשאתה תהיה בדרך, עם הגמלים שלך, עם בני הבית שלך, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. ועכשיו תרגיש, אם עכשיו היה כאן איזה מישהו עם אוהל, היה עובר, מגיש פה לזה, לזה נותן כוס שתייה, לזה מביא לחם, לזה מביא יין, כמה היה טוב. אחרי שאתה טעמת את זה על הבשר שלך, אז כשאתה תגיע לבאר שבע ושם אתה תטע אשל, אני מבטיח לך שאתה תעשה את זה, יופי, אתה תעשה את זה, כי אין כמו שאדם חווה את זה על בשרו. אומרים שהיה מאור עיניים, הוא היה הראשון של השושלת של צ'רנוביל, בעל הסידורו של שבת, שהיה איש אלוקים קדוש. יש כאלה שמספרים את זה על רבי משה לב מסאסו, שהוא היה מאוד מהדר במצווה הזאת של פדיון שבויים. היה הולך ממקום למקום, אז בזמנם, בשנים ההם, אז הפריצים, אם יהודי היה חוכר ממנו את בית המרזח ולא משלם לו, היה זורק אותו ואת כל המשפחה שלו לבור. שנים הוא יכול להתמקמק שם בכלא, זה לא מעניין אף אחד. הוא רוצה את כל החוב שלו. ורבי משה לב מסאסו היה הולך ממקום למקום, ממקום למקום היה הולך ואוסף כסף, היה מאוד מיוחד במצווה הזאת של פדיון שבויים. רבי משה לב מסאסו, הוא למד אצל רבי שמלקה מניק של גוד. רבי שמלקה, אח של בעל ההפלאה. עוד בתור בחור, כשישה היה בחור, כמה שנים ישב אצלו בישיבה. ישב אצלו כמה שנים בישיבה, ואז רבי משה לב מסאסו, רבי שמלקה קרא לו לתלמיד, ואמר לו, משה לב, זהו, ישבת ולמדת כאן כמה שנים, התעלית, עכשיו הגיע הזמן שתחזור לבית שלך. אז משה לב אמר לו, רבי, אני רוצה ברכה. אז הוא ברך אותו, ואז הוא אמר לו, נתן לו מטבע, רבי שמלקה, נתן לרבי משה לב מסאסו, נתן לו מטבע אחת, נתן לו כיכר לחם, ונתן לו חלוק. טוב, הוא לא שואל שאלות על הרבי, לקח את זה איתו, והלך. הוא הולך עכשיו לבית, זה דרך ארוכה, צריך לעבור מהעיירה לעיירה, מהעיירה לעיירה. לפנות ערב, הוא הגיע לאיזו עיירה אחת, ומחפש מקום לישון. כשהוא הולך, אז הוא שומע קול של בכי. הוא מתקרב לפי הקול, זה שבר לו את הלב. הוא מתקרב, אז הוא שומע את הקול יותר חזק. עד שהוא הגיע, ראה איזה חלון ככה אפל. אז הוא שואל אותו שם את ה... מי אתה? למה אתה בוכה? אז הוא שומע שמישהו ענה לו מהבור, מי זה שם? מה אתה רוצה ממני? אז הוא אמר לו, אני יהודי, אני רוצה לעזור לך. למה אתה בוכה? אז הוא התחיל לבכות. אמר לו, אני כבר כמה תקופה, לא יודע כמה זמן, אבל אני כבר נמצא פה תקופה ארוכה, ומעלות השחר אני לא אכלתי שום דבר. אמר לו, אבל למה אתה כאן? אז הוא אמר לו, בעל האחוזה תפס אותי כאן, בגלל שאני חייב לו 300 זהובים, אין לי לשלם לו. ועד שאני לא אשלם לו, הוא לא יוציא אותי מכאן. אז הוא דבר ראשון, נזכר בכיכר לחם שהיה לו מהרבא, אמר לו, קח את הכיכר לחם, הנה, קודם כל תשבור את הצום, תאכל משהו. והוא תפס עזות של קדושה, הלך לבעל האחוזה, דפק שם בדלת, פותח למשרת, אמר לו, אני צריך להגיע לבעל האחוזה. מי אתה בכלל? אני צריך לבעל האחוזה. הוא ראה שמישהו ככה בא בתעוזה כזאת, הכניס אותו. אומר לו, מה, הבעל האחוזה, כן, מה אתה צריך? אומר לו, אני רוצה שתשחרר את החוכר היהודי. והנה בתמורה לזה, הוציא לו מטבע. קח מטבע אחת ותשחרר אותו. אמר לו, תגיד, אתה משוגע? תלך מפה מיד. 300 זווים הוא חייב לי, מה אתה נותן לי מטבע אחת? יצא החוצה, נזכר בבחיות של החוכר היהודי הזה, התפרץ שוב פעם לבית, אדוני, אתה עכשיו תשחרר אותו, קח את המטבע ותשחרר אותו. הוא התעצבן על החוצפה שלו, קרא למשרתים שלו, אמר, מהר תזרקו אותו, היה לו שם מלונה של כלבים, עדר כלבים היה לו שם. תזרקו אותו לשם. הם זרקו אותו לשם,
כשהוא נכנס לשם וראה את כל הכלבים, הוציא את החלוק שהרב שמלקן נתן לו, התעטף ככה בסדין, והיה שם כלבים בגודל של שברים, אבל כשהם ראו אותו, אז הם ככה ביבבות של פחד נסוגו אחורה. הוא יושב שם ככה ושאר לעצמו, חוזר לעצמו דברי תורה. אחרי כמה שעות הפריץ אמר, בטח נשאר ממנו קצת כמה עצמות, ילך נראה אותו. הלך, פתח את המלונה, רואה, כל הכלבים רובצים מסביבו, והוא יושב ושאר. אמר לו, בוא, תצא מפה, לך. אמר לו, לא, אני לא יוצא מכאן, אני נשאר כאן. עד שאתה תוציא את היהודים הזה. הוא ראה שאין לו ברירה. אמר לו, בוא הנה, בוא. הלך אחריו, הוציא את היהודי, לקח את המטבע, אמר לו, תדע לך, זה רק בגלל העזות שלו. היה מאוד מיוחד בפדיון שבועים. אז הוא חזר, וזה היה כמו צוואה, כאילו שהוא הבין שהוא צריך לעבוד על פדיון שבועים. לימים אומרים שפעם אחת העלילו עליו איזו עלילה ושמו אותו בבית הסוהר. את רב מוישה לוי ססו, אז הוא ישב שם כמה זמן. וכשהוא היה שם, אז באה לה איזו אישה אחת, החסידים אומרים שזו הייתה שרה אימנו, אני לא יודע, והוא בסופו של דבר יצא, אבל היא אמרה לו, תדע לך שמה שאתה כאן, זה בגלל שאתה תורח כל הזמן במצוות פדיון שבועים, ומהשמיים רצו שתרגיש פעם אחת מה זה להיות שבוי, כדי שהמצווה שלך תהיה יותר שלמה, שתתרח יותר, אז יתגלגל הדבר ושמו אותך כאן. אז זה העניין שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך, אתה כל הזמן יושב פה במקום, תלך, תרגיש את מה שאלה הולכים ושבים מרגישים, תבין כמה הם צמאים, כמה הם עייפים, ואז ככה אתה תרגיש. המדרש מביא, למה אברהם אבינו דומה? לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך. אומר המדרש, אמר רבי ברכיה, זה השם של החכם שדרש, לצלוחית של פלייתון, זה בקבוק של בוסם, צלוחית של פלייתון, כל זמן שהוא עומד במקום, אז אף אחד לא מרגיש ממנו שום דבר. אבל ברגע שאתה מנענע אותו ומריק אותו מקוס לקוס, מבקבוק לבקבוק, אז מתפשט הריח שלו. לריח שמניך טובים, מתי? שמן תורק שמך. כשאתה מריק את השמן ממקום למקום, אז השמן תורק, אז הריח טוב. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, כל זמן שאתה כאן, אתה יושב כאן במקום, באור כסדים, אז אתה כמו צלוחית של פלייתון, שכל הזמן יושבת במקום ואף אחד לא מרגיש אותה, אז לא ניכר הבושם שלך. אני צריך להזיז אותך קצת. נזיז אותך, לך לך מארצך, ממולדתך, ואז ירגישו את הריח הטוב שלך, ואז יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. כך דברי המדרש. ולכאורה, יש כאן שאלה גדולה. רש"י מביא מיד בהמשך, ואת הנפש אשר עשו בחרן. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת הנפש אשר עשו בחרן, אומר רש"י שהכניסם תחת כנפי השכינה. אברהם היה מגייר את האנשים, שרה את הנשים. אז מה זאת אומרת שאתה אומר שאברהם הוא כמו צלוחית של פלייתון שיושב במקום? צלוחית של פלייתון שיושבת במקום, באמת אף אחד לא מרגיש את הטעם שלה, את הריח שלה. אבל אברהם, שהוא הולך ממקום למקום, שם באור כסדים עצמו, הוא היה מגייר אנשים. אז זה לא דומה לצלוחית של פלייתון. הוא כן עושה. אז היה אומר בספר זיכרון מאיר, הרב רובמן, הוא מביא, באמת, כשאברהם עובר ממקום למקום, אז הניסיון גדול. כל זמן שאברהם היה כאן, אז זה כמו יין שיושב על השמרים שלו, הכל שקט, אין מה היה לאברהם. כולם ראו שהקדוש ברוך הוא הציל אותו, זרקו אותו לכבשן והצילו אותו. קורה כאלה דברים. נשמע כדבר הזה, נהיה כמוהו. אז כולם ראו, זה לא חוכמה גדולה. אתה תגייר פה אנשים, שרה מגיירת את הנשים, אבן טובה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, כל מי שראה אותה מתרפא. אז למה היו באים לאברהם אבינו? כי הוא סניף של קופת חולים. אנשים צריכים רפואה, באים לאברהם, יופי אברהם, תסתכלנו עליך, איזה, עכשיו אני נהייתי בריא. זה לא חוכמה. בוא, זה כמו צלוחין של פלייתון שיושבת במקום שלה. בוא אני אגיד לך את אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, תעזוב הכל. לא אפשר לשם אני אגיד לך הבטחות. כשתגיע לשם תראה רעב, יקחו לך את שרה, אתה רב עם האחיין שלך, עם לוט,
זה עכשיו, זה מה שאני צריך ממך. כל מה שאתה יושב במקום ולא, ולא מנדנדים אותך, זה עדיין לא הגדלות. הגדלות היא כשיזיזו אותך, שיחבטו אותך ממקום למקום, ואתה עדיין תמשיך להיות דבוק עם האמונה שלך, שם תתגלה האמונה האמיתית של אברהם הקדוש ברוך הוא. הפסוק אומר, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב? למדנו בגמרא במסכת חגיגה, מה זה בת נדיב? בת, אנחנו כאילו בת נדיב, בת שנדב ליבו להקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו נדבו ליבו להקדוש ברוך הוא. אברהם כאילו התנדב את עצמו, את החיים שלו לקדוש ברוך הוא. אז מה יפו פעמי הרגלים, הרגליים, הצעדים שעושים אלה הולכי הרגלים? מה השבח שהפסוק משבח? מה יפו פעמייך בנעלים? שלום זן מנויר בך אמר על זה פירוש אפלה ופלא. הוא אומר ככה, יש איזה יהודי, יש לו אחוזות בצפון, יש לו חווה, יש לו שמה משק, יש לו שמה שדות, קרמים, מגיע הרגל, התורה אמרה שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך, צריך לעלות לרגל. הוא שבוע שבועיים לפני, הוא נלחם עם עצמו, לעלות או לא לעלות? מה אתה אומר? לעלות? לעזוב את המשק, אני משאיר פה את הכל, אולי יבואו הגויים, יחמדו פה את הארץ, והיו מעשים, המדרש מביא. היו כאלה באשקלון שעלו לרגל, הגויים אמרו, רק אלה יעלו, אנחנו נשתלט להם על הנכסים. אז הוא נלחם עם עצמו, לעלות או לא לעלות, לעלות או לא לעלות. טוב, אתה יודע מה? יאללה, נעלה. עכשיו הוא כבר בדרך מהצפון לפה. אני לא מכיר טוב את הצמתים, כן? צומת תשבי, צומת מה עוד? יגור, צומח. הוא מתקדם בצמתים, כל צומת, אולי אני אחזור, אולי לא, אולי לחזור, עשיתי טוב, לא עשיתי טוב, אולי, מה קורה עכשיו? אולי מישהו עכשיו נכנס לי לבית, אולי מישהו פילח לי עכשיו משהו, אולי מישהו ישתלט לי, אולי איזה גוי ישיג את הגדר שלו לכיוון שלי. עשה טוב, בשער הגיא הוא עדיין ילחם עם עצמו, עשיתי טוב, לא עשיתי טוב, עשיתי טוב, יאללה, אוף, ודאי שעשיתי טוב, זה מצווה של השם. הוא מגיע לשער ההשפעות, מגיע כבר לכותל, כבר העיניים זרחות, כבר הוא מרגיש את הקדושה באוויר. כשהוא היה יוצא מבית המקדש, היה מגיע עם הכבשים, מקריב קורבנות, רואה את הכהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, היה שומע את השירה של, של הלוויים. הגאון אומר, מי שהיה שומע את השירה של הלוויים, היה יכול להחיות מתים בכוח של השירה של הקדושה שהיה בשירת הלוויים. רואה את הכל, יופי, קיבל קדושה, אפשר לחזור מחזרה. תשאל את אותו אדם, תגיד לי, כשאתה מסקר את כל המסע שלך, מה אתה חושב? מה חשוב ממה? מה, איפה היית שם בסדר העדיפויות? ודאי. כל הימים האלה שאני נמצא בבית המקדש, רואה את הכהנים בעבודתם, מקבל קדושה, זה אני שם בראש הפירמידה. מה שהייתי בדרך, זה סתם, זה, אין מה לעשות. כדי להגיע לבית המקדש, אני צריך לנסוע. אומר אותו, אומר על זה הפסוק, מה יפו פעמייך בנעלים. תדע לך שאצל הקדוש ברוך הוא, מה שאתה בבית המקדש שמה, שמה אין ניסיונות, שמה זה קור אטום של רוחניות, כשאתה מגיע לשמה, לבד אתה מתרומם, זה כמו מעלית שמהרימו אותך. איפה אתה עשית משהו? פעמייך, ברגליים שלך, כשהלכת וכל הדרך אתה נלחם עם עצמך, וואי, מה עשיתי? עשיתי, לא עשיתי, אוף, אולי לא היה כדאי שאני אבוא. זה טוב, זה חביב בעיני השם, מה יפו פעמייך בנעלים, זה עדיף יותר ממה שהיית שמה, נכון? אי אפשר להגיע בלי ה... לא, לא שייך שתגיע בלי להקריב את הקורבנות, אבל זה הניסיונות. רבי חיים ולוז'ין מביא שאברהם אבינו טבע חותם. אברהם אבינו כשעמד בניסיונות, אז אברהם אבינו הטביע חותם לדורות. וזה עובר לנו בגנים, מי מות אברהם אבינו מהזמן הזה, שכל יהודי ויהודי יכול לעמוד בניסיונות. בין אם זה בסור מרע, בין אם זה עשה טוב, מישהו יחזיר לך איזה משהו. ספרת, ראית שהוא נתן לי יותר ממה שצריך, נחזיר עודף. אני נלחם עם עצמך, רגע, אולי, אולי הוא גוי, ואז אם זה גוי, אז זה כבר טעות הגוי, אז יהיה מותר לי. תחזיר לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לך ביתר ולא באיסור, למה לעשות את כל הקומבינות האלו? זה, הקדוש ברוך הוא מעמיד אותך בניסיונות. השם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. מי שצדיק, הקדוש ברוך הוא בוחן אותו. אז הוא מעמיד אותך בניסיון, תעשה ככה או לא תעשה ככה. העיקר מציאות האדם, המסילת ישרים מביא בפרק א', העיקר מציאות האדם בעולם הוא לעבוד ולעמוד בניסיון. ניסיונות יש לנו כדרך, והנה הפרשייה הזאת שאנחנו פותחים בה, שאברהם אבינו
פותח את העשרה ניסיונות, אבל הוא סלל לנו את הדרך. יש ניסיונות, לא להיבהל, יש לנו גם כן כוחות. איך אומר המלך בידרמן, יצר הרע הוא אריה, אבל מנייר. אז כשאתה תתקרב אליו, תרסק אותו, תראה שהוא באמת מנייר. אבל רב אבינו טבע את החותם, יש לנו כוח. ואני מסיים, בסוף הפרשה כתוב, בעצם היום הזה נימול אברהם, בעצם היום הזה, כתוב, במדרש, יש מדרש פליאה, מכאן שאין חלק לאנשי סדום, אין להם חלק לעולם הבא. מה הקשר בין הברית של אברהם אבינו, שאתה אומר, בעצם היום הזה נימול אברהם, לזה שאנשי סדום אין להם חלק לעולם הבא. ראיתי פשט נפלא. אברהם אבינו נימול, בעצם היום הזה, זה היה בעיצומו של השבוע, אם זה בעיצומו של השבוע, אז זה יוצא יום... שלישי. יום רביעי. יום רביעי. היום השלישי למילתו מתי? שישי. יום שישי? רביעי, חמישי, שישי. יום השלישי למילתו באו המלאכים לבקר אותו, לפנות ערב יצאו המלאכים לסדום, ואז הם הגיעו ללוט, בלילה והיא כהוציאם, באשמורת הבוקר הוציאו אותו, ואז הם הפכו את סדום. זאת אומרת, מתי הייתה ההפיכה של סדום? בשבת. ההפיכה של סדום הייתה בשבת. עכשיו ככה, בדרך כלל, אז גיהינום שובת בשבת. למה? כי כל אדם שבא לגיהינום, שם אז כמו מכונת כביסה, צריך לחפש אותו מהעוונות שלו. מכונת כביסה, אז אסור, אתה מתקן אותו בשבת. לתקן בשבת אסור. אבל אנשי סדום אין להם חלק לעולם הבא. אז להפוך את סדום אין בעיה. מה תגיד? עדיין זה כמו מקלקל, מקלקל פטור, פטור אבל אסור. אבל כאן זה פיקוח נפש לאנשים האחרים, מסכנים, מי שהיה מגיע, ושם הם עושים את הקציצות. אז בעצם היום הזה שאברהם נימול, שזה ביום רביעי, מכאן אנחנו מבינים שלאנשי סדום אין חלק לעולם הבא. כי אם היה להם חלק לעולם הבא, אז לא היה שייך שיהפכו את סדום בשבת. אם הפכו את סדום בשבת, מכאן ראיה שאין להם חלק. נפלא מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני רוצה לברך שלושה... אצל אברהם אבינו כתוב שבאו אליו שלושה מלאכים. אני אמנם אברהם אבינו ביחס לילדים שלי. ובאו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי. ובאו אתמול שלושה בדמות מלאכים. ממש, אני לבד אמרתי לבנים שלי אחר כך, חשבתי שאני אסתדר, חשבתי שזה כזה פשוט, אבל ממש במסירות נפש וכזאת הארת פנים וטוב עין ש... ממש התרגשתי מאוד אחר כך בבית, אז נועם בן אושרה ויעקב בן עידית וגיל בן נורית וגיל בן נורית ומאיר רובל. אני מברך אותה ממש באהבה רבה מעומק הלב, על כל מה שתרחו ויגעו, שהקדוש ברוך הוא ישלם להם כפעולם, יזכו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יקבל תמיד את התפילות שלהם ברחמים.